בכבוד הרב. עכשיו נדבר, על מצוות ציצית. זה החלק האחרון שראינו במשנה, זה החלק האחרון של, של הפרק. אומרת הגמרא, ארבע ציציות מעכבות זו את זו, שארבעתן מצווה אחת. אומרת הגמרא, כתוב בתורה, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם. אומרת הגמרא, מי שלובש בגד שיש בו ארבע כנפות, חייב להטיל ציציות בכל כנף וכנף של הבגד. אומרת הגמרא, כל ארבע ציציות הללו, שאדם שם בארבע כנפות, זה מצווה אחת. כיוון זה מצווה אחת, אם חסר לו ציצית אחת, אז הכל פסול. הוא לא יכול להגיד, יש לי שלוש טובים. לא, זה לא שלוש. כי המצווה היא מצווה שמורכבת מארבעה חלקים. וברגע שחסר לך אחד, אז פספסת את כל המצווה. כך הדת תנקם. רבי ישמעאל חולק. אומר רבי ישמעאל, יש לך חיוב לשים ארבע ציציות, זה אני מסכים. אבל כל כנף של הבגד זה מצווה בפני עצמה. לכן אומר רבי ישמעאל, אם יש לך פסול באחת מהכנפות של הציצית, אתה יכול להמשיך ללבוש את הטלית. לא קורה שום דבר. למה? כי יש לך שלוש. אתה מקיים שלוש מצוות, מקום ארבע. זה לא תקין, אבל צריך שיהיה לך ארבע. אבל אומר רבי ישמעאל... מי יהיה בארבע? מאיפה בא החיוב של ארבע? מה? שנשים ארבע כנפות? זה יכול להיות גם שניים. בדרך כלל הבגד שאדם היה לובש, זה היה ארבע כנפות. שתיים מקדימה ושתיים מאחור. זה צורת הבגדים שהיה בזמנה. אומרת מה, מהי ביניו? אני סתם שואל. אומרת מה, מהי ביניו? זה שתיים. מה העניין הזה, מה העניין הזה של המחלוקת בין רבי ישמעאל לבין ונתן? גם רבי ישמעאל מודה שצריך לשים ארבע ציציות וארבע כנפות. אז מה הוא חולק בעצם? אומרת הגמרא, אמר רבי יוסף, סדים בציצית איקה ביניו. אומרת הגמרא, אם יש לך בגד שעשוי, בגד של פשטן, שהיו בו ציציות, הציציות הן של צמר. אז אם אדם עשה לבגד כזה, עשה לו ציציות רק בשלוש כנפות, לא בארבע כנפות, אומרת הגמרא, אותו אדם עובר על איסור דאורייתא של לבישת כליים. כל מה שאנחנו יודעים שמותר לך, ללבוש ארבע כנפות, למרות שהבגד הוא מפשטן, והחוטים הם מצמר, שם אתה לא עובר על איסור כליים. למה? אבל יש כאן חיבור של פשטן וכליים, של פשטן וצמר, אין בזה בעיה. למה אין בזה בעיה? כי בכיוון שאתה מקיים את המצווה, המצווה הזו של לבישת ציצית עם ארבע כנפות, זה מצוות עשה מהתורה. האיסור ללבוש כליים זה לאו מהתורה. אומרת הגמרא, יש לנו כלל, עשה, דוחה, את לא תעשה. יש לך מצוות עשה, יש לה מעלה וחשיבות שיש בכוחה לבטל את הלא תעשה. לכן, אף פי שיש לי לא תעשה שאסור לי לבוש כליים, אבל אם אני מקיים מצוות ציצית, מותר. אז אומר תנא קמא, כל זה, אם אתה שם בארבע כנפות, אז אתה מקיים מצוות ציצית. אבל אם שמת רק בשלוש כנפות, אז חסר במצווה. אם חסר במצווה, זה נקרא שאתה לובש כליים. אתה מיד להוריד את זה. ואילו רבי ישמעאל, רבי ישמעאל ומנגד חולק, אומר רבי ישמעאל, כל כנף זה מצווה בפני עצמו. אז למרות שיש לי רק שלוש כנפות, שיש בהן ציצית קדים, אתה לא יכול להגיד לי שאני לובש כליים, כי אני לא מקיים מצווה. אני כן מקיים מצווה, כי הוא המצווה שלי זה בכל כנף וכנף. ככה סובר רבי ישמעאל. איפה הקטע הזה של צמר ו... מה, בגד? אם יש לך בבגד, בגד של פשטן, ואתה קושר לו חוטים של צמר, כן? נראה בגמרא... ואם תעשה את הציציות עם... איך קוראים לזה? עם צמר? זה מה שאומר, חוטי תכלת. כשהיה חוטי תכלת, הם היו עושים מצמר. חוטי תכלת מצמר. זה הכל היה צמר. לא, הבגד עצמו, אתה לא יכול לעשות אותו צמר. אם אתה רוצה לעשות את הבגד צמר, לפי דעת השולחן ערוך, צריך לעשות בגד גם בגד צמר. אבל לפי דעת שאר הפוסקים, אתה יכול לקחת גם בגד רגיל. כל בגד, אם יש לו ארבע כנפות, חייב להטיל בו ציצית. אבל למה להגיע לכליים? זה מה שהשאלה שלי. כי ברגע שקשור חוטים של צמר, אם החוטים הם מצמר, והבד עצמו הוא לא מצמר, אז יש לך כאן הרכבה של פשטן. אתה יכול לעשות מכותנה וגם את החוטים מכותנה. נכון, אבל רק כשאין לנו תכלת. אבל היום, אבל כשהיה מצוות תכלת, אז התכלת היה מחוטי צמר. וממילא, אם היית עושה בגד של צמר עם החוטים האלה של תכלת, ודאי, זה בסדר גמור, על זה אני דון. אבל מה קורה אם אתה רוצה לקחת בגד של פשטן, והחוטים של תכלת ומצמר, יוצא שיש לך תערובת של צמר ופשטן. איך מותר לי? תשובה היא, כי אני מקיים מצווה.
אומרת הגמרא, רב הבראינה אמר, תלית בעלת חמש כנפות איקה ביניים. מה קורה אדם שחתך באלכסון את אחת מהקרנות של הבגד שלו, ועכשיו הבגד הזה נהיה עם חמש כנפות. או, אז אומרת הגמרא, בפשטות ככה אנחנו רואים בגמרא, רגע שהוא חתך, חתך קרן אחת, עשה עוד קרן, עוד פינה, עוד זווית. אז נראה בגמרא שבגד שיש בו חמש קרנות, חייב בציצית. לא רק בגד שיש בו ארבע קרנות חייב בציצית, אלא גם בגד שיש חמש. אומרת הגמרא, לפי תנא קמא, אתה צריך לשים ציציות לארבע, יפה מאוד. כי המצווה ציצית זה ארבע. אומר רבי ישמעאל, לא, שים חמש. למה? כי כל כנף זוהי מצווה בפני עצמה. אז אם יש לך חמש כנפות, מה זה? משושה עם שש כזה יפה. כן? כמה שנראה בגמרא, עד כמה, עד איזה גבול. נראה בגמרא, עד איזה שיעור. מה? כן, לא פשוט, כן. אומרת הגמרא, רבינה אמר דרבונה איקה ביניים. דאמר רבונה, היוצא בתלית שאינה מצויצת כהלכתה. אדם שלובש תלית, והחוטים של התלית, של הציצית שלו, הוא לא קשר אותם כמו ההלכה. כמו שצריך לקשור את החוטים. זה נקרא מצויץ שלא כהלכתו. אומרת הגמרא, אם יוצא בזה בשבת, לרחוב, חייב חטאת. למה? כי הבגד הזה, זה לא קיום מצווה. זה נחשב כאילו אתה נושא מסע על הכתפיים שלך. למה עשה? זה בגד. בגד, אבל זה לא בגד. זה לא בגד שמותר לך ללבוש אותו. בגד, כל בגד שיש בארבע כנפות, חייבים להטיל בו ציצית. ברגע שאתה מטיל ציצית, מותר לך לקחת אותו. ברגע שלא יטלת בו ציצית, אז אתה לובש בגד שהוא אסור בלבישה. אתה לא מקיים בזה מצווה, אם הציציות הן לא כהלכתה. ממילא אומרת הגמרא, אם אתה לוקח עכשיו את הבגד הזה ברחוב, לובש את הטלית הזו, שהציציות הן פסולות, אומרת הגמרא, אתה מחלל שבת. למה אתה מחלל שבת? כיוון שהטלית הזו זה טלית שלא מקיימים במצווה מצד אחד, מצד שני אסור לך גם ללבוש את זה. כל בגד שיש לאדם, בגד של ארבע כנפות, בדיוק, הוא חייב להטיל בו ציצית. אסור ללבוש בגד שיש בו ארבע כנפות. אומרת הגמרא, אמר רב שישה, ברדר אבידי, אי מן דבצר לגלימה, לא אביד ולא כלום. אומרת הגמרא, שוויה תלית בעלת חמש. אומרת, מי שחתך את אחת מארבע כנפות של הציצית שלו, חשב שהוא יהיה פטור, שזה יהיה בגד רק של שלוש. אומרת הגמרא, לא, הוא לא נפטר. למה? כי עכשיו כמה כנפות יש לו? חמש. אומרת הגמרא, מה? מה? שהוא חתך כנף אחד. חתך קצה אחד. אומרת הגמרא, הוא לא הרוויח בזה שום דבר, כי הוא יצר שתיים עכשיו. נהיה חמש. אומרת הגמרא, אמר רב משרשי, כן, יש כאלה מקפידים בסמיכה שלהם. שיושנים בלילה, מקפיד שלא יהיה מרובע. אם זה מרובע, אתה מתכסה. אם זה מרובע ואתה מתכסה עם זה, אז אתה... אז יש כאלה מקילים בזה. יש כאלה מקילים שבגלל שבדרך כלל, רק בלילה משתמשים בסמיכה. אז זה בגד של לילה. בגד של לילה, הכסות של לילה פטור מציצית. ככה זה פשטות. ערב הגמרא, מישהו אמר לי שבבית חולים מעייני הישועה, כל הסמיכות של הבית חולים, כולם עם קרן עגולה. כולם עם קרן עגולה. ברד שלוש ואחד עגול? כן. ככה אנחנו עושים לעשות, כי זה ההלכה. מה זה? אנחנו עושים עם כולם? עגול. שלוש ושלוש מרוב ואחד עגול. טוב, עד רבה, אז הנה, אז סור השם. שארבעתם עגול. עוד יותר טוב, מצוין. אם דווקא כן, אז אני מנת את השם בפרק הבא. אומרת הגמרא עוד דבר. אמר משרשיה. איימן דציירה לגלימה, מי שקיפל את הכנף של הטלית שלו, אומר את הגמרא, לא עבד ולא כלום. מה היא טעמה? דקמן דשר ידני. אומר את הגמרא, זה נחשב כמו שהוא יתיר את הקשר. ברגע שאתה מקפל, גם אתה עושה איזו תפירה מסוימת, שזה לא ייפתח, אבל זה עתיד להיפתח. אף פעם זה, הרי זה בגד שלא היה בצורה כזו מאז יצירתו, לא גזרת אותו בצורה עגולה. נכון? אתה הלכת רק וקיפלת אותו, שיהיה בצורה עגולה. אומרת הגמרא, כיוון שקיפלת אותו, זה דבר שעתיד להיפתח, זה לא פותר את הבגד ממצוות ציצית. ולכן אותו אדם לא נפטר בזה. אני כן גזר. גזר בצורה עגולה. אני גזר בצורה... זה לא יעזור. נענה מכל חמתות הצורות, תיאורות, חוץ מין של ערבים. אמר עבדים ממין הארדה, איימן דחי תלגלימי. לא עבד ולא כלום. אותו רעיון, כמו שאמרנו קודם, מי שתפר את את הכנף של הבגד שלו, אומרת הגמרא, עשה את זה עגול כדי לפתור את עצמו מטלית,
מהציצית, לא עבד ולא כלום. עדיין חייב. למה? אם איתה דלא מבא אלה, לפסוק ולשדיה. אומרת הגמרא, אם אתה לא רוצה את זה, בחתיכה הזו, למה אתה מקפל? למה אתה מקפל? תגזור. אלא מה הסימן שכן אתה מעוניין באיזשהו שלב, אולי לפתוח את זה, לפרום את זה, לכן אומרת הגמרא, אתה מחויב במצוות ציצית, ולא פתר אותו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. חולי עמו ישראל. שבאחת שלמה, וכל חולי עמו ישראל. שקדוש ברוך הוא יתמנה רחמים עליהם, להרפותם וחזקה, אמן הרחלים, זכות התורה תגן באדם, וכן יהיה רצון לומר אמן.